אנחנו בחלק המענג הזה של יום העיון רוצים לדבר על פרס שנקבע לפני שנה או מעט יותר, ועוד מעט גם נלמד על ההולדה של הפרס הזה. הפרס ניתן לכבודו של דוקטור משה מוסק, לשעבר הממונה על גנזך המדינה ויושב ראש איגוד הארכיונאים בישראל. גם שמעתם שהוא משורר וגם שהוא סופר ועוד דברים אהובים נוספים. הפרס יוענק, זה מה שנקבע, הפרס יוענק לארכיונאים שביצעו פרויקט או תהליך עבודה ייחודי אשר היטיב או שיפר היבטים שונים בעבודתם ועשויים לשרת את כלל קהילת הארכיונאים והארכיונאיות בארץ. בתגובה לכל הקורא הוגשו ארבע עבודות, ומתוכן ועדת הפרס, שזאת ההזדמנות להודות לוועדה, בחרה עבודה אחת של אורית. וכך כתב אורית גפני, עוד מעט אנחנו גם נציג אותה, וכך כתב דודו, יושב ראש האיגוד, לראש המועצה, מכיוון שאורית עובדת במועצה אזורית בקעת הירדן, ואנחנו רוצים להתהדר באורית ובפרס. וכך כתב דודו: שלום לכבוד מר דוד אלחייני, יושב ראש המועצה האזורית בקעת הירדן. שלום רב, אני שמח לבשר לך כי גברת אורית גפני, מנהלת ארכיון המועצה האזורית, תקבל השנה את הפרס לכבוד דוקטור משה מוסק מטעם משפחת מוסק והאיגוד הישראלי לארכיונאות ולמידע. דוקטור משה מוסק היה ממונה על ארכיון המדינה במשך 24 שנים וכיהן גם כגנז המדינה במהלך שירותו שם. אורית מקבלת את הפרס על הכנת המסמך מדריך מעשי מפתח עץ דיוק להנהלת הארכיון. מפתח הדיוק הוא אחד מכלי העבודה הבסיסיים והמרכזיים בעבודת הארכיונאי. זה המקום גם לציין לשבח את פעילותה של אורית בצוות המוביל את קבוצת הארכיונים של הרשויות המקומיות באיגוד, בעידוד, מעודדת את ההכשרה המקצועית למתן מענה מקצועי תומך לארכיונים בתחילת דרכם. כמובן שכל פעילות האיגוד הישראלי לארכיונאות ולמידע מתנהלת בהתנדבות. היה חשוב להגיד לראש המועצה מה יש לו ביד. וכך כתבה מזכיר המועצה, אורית ארציאלי: שלום רב, שמחנו לקבל את ההודעה על זכייתה של אורית גפני בפרס לכבוד דוקטור משה מוסק והאיגוד הישראלי לארכיונאות ולמידע. אורית מובילה את תחום הארכיון והרשומות במועצה מזה מספר שנים, ועושה זאת באהבה רבה. זה מה שהוא כתב עלייך, אורית. במשימתיות ויצירתיות בשלל רעיונות החושפים את כלל האוכלוסייה לנפלאות הארכיון וההיסטוריה של בקעת הירדן. סכום הפרס יוקדש לפעילות הענפה של אורית בעזרת המתנדבים שגייסה למשימה וביישובי הבקעה בהקמת ארכיונים יישוביים. אנו גאים בעובדת אורית גפני המובילה את תחום הארכיון והקמת ארכיוני יישובי הבקעה וחושפת אותם בדרכים מקוריות לציבור כולו. תודה על הכל. ככה היא כותבת, אורית לאורית. אני רוצה להזמין את מאיה, בתור של דוקטור משה מוסק. ראשית, מאיה, אם את יכולה לספר איך נולד הפרס הזה, ואני אקרא אחרי זה לאורית. אז לפני שנתיים, שומעים אותי? לא. לא? עכשיו כן? לפני שנתיים, לקראת יום ההולדת ה-80 של אבינו משה מוסק, החלטנו ילדיו, אחי אמיר, אחותי נועה ואני, להקדיש פרס על שמו בתחום בו הוא עוסק כמעט כל חייו.
כבר תיארו פה לא מעט. כילדים שבכל טיול משפחתי זכינו על הדרך גם לבקר באיזשהו ארכיון בארץ, למדנו כמה התחום הזה יקר לליבו וכמה הוא פעל על מנת לפתח, לשכלל, ללמד ולהפוך את התחום למקצועי יותר. לכן חשבנו שמתנה יפה עבורו תהיה להעניק פרס על שמו. הפרס יינתן לארכיונאים שיציעו לוועדת הפרס מיזם מדריך ארכיוני או תהליך עבודה ייחודי בתחום הארכיונאות, היכול לשמש דוגמה או כלי עבודה מקצועי עבור כלל הארכיונאים ועשוי לשפר את עבודתם המקצועית ולקדם את מקצוע הארכיונאות בכללותו. אנו מודים מאוד להנהלת האיגוד הישראלי לארכיונאות ולמידע על הסכמתם לכבד את אבינו בהענקת פרס על שמו ובנכונותם נדיבה להשתתף בסכום הכספי של הפרס. אנו מתחייבים להמשיך ולהעניק את הפרס על שם ושם עוסק במשך 10 השנים הבאות. אנו תקווה שמתן הפרס יעודד ארכיונאים מכל המגזרים של המקצוע להציע מיזמים או תהליכים של עבודה ארכיונית שישמשו דוגמה וכלי עבודה מקצועיים לשיפור ולקידום עבודתם המקצועית של כלל הארכיונים בישראל. ברכות לזוכה בפרס השנה, אורית גפני, מנהלת ארכיון המועצה האזורית בקעת הירדן ואחראית רשומות במועצה על פועלה להקמת ארכיונים יישוביים בבקעת הירדן ועל הקמת ארכיון לתיעוד הבקעה עם דגש על שיתוף התושבים. כמה מילים על אורית. אורית גפני, מנהלת ארכיון המועצה האזורית בקעת הירדן ואחראית רשומות. ב5 השנים האחרונות פועלת להקמת ארכיון רשותי מוכר, הפועל כמחלקה בפני עצמה ברשות ומוכר לקהל הרחב. במסגרת זו היא שותפה בפורום מנהלי מחלקות המועצה ושותפה מובילה במיזמים שונים של תיעוד הבקעה. לארכיון מדור קבוע בעיתון המועצה ובמקביל לכך מועלים דיווחים מעת לעת גם באמצעות הרשתות החברתיות. נראה כי כיום רוב תושבי הבקעה אכן מודעים כי קיים שירות כזה שלהם ועבורם. בתוקף תפקידה מעבר לטיפול ברשומות המועצה עובדת אורית מול המחלקות ומתן שירות לקהל הרחב. לקחה על עצמה לפעול להקמת ארכיונים יישובים בתחום המועצה, ללוותם, לייעץ להם ויחד איתם לפעול ולשמור את הסיפור של בקעת הירדן, חבל ארץ יפהפייה או חבל ארץ יפה, המילונאים יאמרו, ומשמעותי מהם כמו במזרח הארץ. נעניק את החלק של האיגוד בחבל הפרס. אבא שלי, זיכרונו לברכה, עבד במשרד החקלאות ואותי לקחו לממגורות כל טיול ובכל זאת יצאתי ארכיונאית. די מפחיד אותי לעמוד פה ביום שכולם פה לשונאים ומילונאים, שלא יצא איזה פדיחה בעברית. טוב, פדיחה תסתכלו. מהו מפתח? לרגל יום העיון בו אנו עוסקים במילון מחודש והגדרות מונחים, נעזרתי באתר האקדמיה ללשון העברית לבדוק כיצד מוגדרת המילה מפתח. ושם מובאות מספר הגדרות הקשורות בתחומים שונים, אך במהותן מצביעות כולן על היותו של מפתח מרכיב חשוב ומשמעותי, הכרוך בארגון וסדר, ומאפשר פתח ופתיחה לעניינים שברוח ולעניינים שבחומר. כך, מפתח הינו נקודת המוצא לפתרון בעיה, וגם אביזר לנעילה ופתיחה של מנוע. ובכן, בעזרת המפתח להנהלת ארכיון, נפתחה דלת שהייתה עד כה סגורה בפניי.
אחת ההגדרות למילה מפתח היא הוראות או רשימת סימנים לפענוח מידע מוצפן. ניתן להתייחס לחומר ארכיוני כמידע מוצפן מלשון סגור, ושהמשתמשים בו נחשפים אליו וחושפים אותו בעזרת ההוראות ורשימת סימנים. למעשה, המסמך המוצע הינו הצעה לאותן הוראות ולאותן סימנים. תחילתו של המסמך בפנייה נואשת שלי כעובדת ארכיון חדשה בתחום לוותיקים ממני. מלבד הרשומות המתנגזות בארכיון ומגיעות ממחלקות ואגפי הארגון, איך אמור הארכיונאי לארגן את החומר הנוצר אצלו בארכיון כמחלקה הקיימת אף היא באותו ארגון. התשובה לכך לא נמצא גם מפתח תיוק אחיד לניהול הרשומות ברשויות המקומיות שיצא לאור בשנת תשס"א-2001. מנקודה זו החל תהליך עבודה מחכים ומעניין מאוד עבורי, שלימד אותי רבות מעבר לערך הסגולי של המפתח. על כך אני חווה תודה גדולה למיכל הנקין, אשר הייתה זו שעודדה אותי לקחת על עצמי את הטיפול בנושא כעיסוק צדדי נחמד בשעות הפנאי שלי, וצעתה איתי יד ביד לאורך כל התהליך. אליה חברו זוהר אלופי ולריסה שמיטקין, ושלושתן יחד הצעידו אותי בדרך ארוכה מאוד, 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 שמסתבר שתהיה מסתיימה. כחברות ועדת הבינוח למדתי מהן, מעבר לתחום הארכיונאות, לשון עברית תקנית וכיבודה, דייקנות, אחריות, חריצות, להט, דבקות במשימה, אהבת המקצוע והכרה בחשיבות שבו, בבחינת וחי בהן. השעות הרבות שהוקדשו למסמך זה, ומתוך כך גם אליי, אינם דבר ברור ומובן לי מאליו, ועל כך תודות רבות. ניתנה לי הזדמנות פז ללמוד מבקיאות ומומחיות בתחומן. הזכרתי את הלשון העברית והדקדקנות בה, ועל כן אתייחס ואעמיד מונחים על דיוקם. לקראת תום העבודה על המפתח, שעד אז כונה מפתח עץ תיוק, העירה העורכת הלשונית כי שימוש במונח כפול הינו מכביד ומטריח, ועל כן נבחר לשימוש המונח עץ תיוק, שהוא המינוח המקובל שהתקבל עם הכנסת טכנולוגיית המחשוב, והיא שווה למונח מפתח תיוק. שניהם תוכנית מוכנה מראש לפתיחת תיקים. ואילו אני סבורה כי לאור מלאכת הליטוש שנמשכה ונמשכה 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 ונמשכה, יש מקום להציע לקרוא לתוצר יהלום ולא מפתח או עץ. אז נראה כי החלק הקשה מאחוריי, אך מסתבר שלא. כעת מתחיל האתגר. יש ובשעות העבודה ובשעות הלילה, לבדי בארכיון, אני מנהלת דיונים ביניים לבין עצמי, מול המחשב ומול הרמות דפים, ומנסה ליישב בדעתי האם מה שמונח בפניי הוא תיק, או אולי עוד תחום משנה בתוך מפתח. האם התיק מתאים לתג נושא זה, או לתג נושא אחר? האם דייקתי נכון? ועוד שאלות קיומיות כאלו ואחרות הקשורות בתפקידי. כתיבו של תהליך למידה, הדברים יוטמעו עד שיופנמו ויהפכו לשיטת עבודה ולהרגל. ועד אז, ברצוני להודות למשפחת מוסק ולדוקטור משה מוסק על המענק האדיב ולאיגוד הישראלי לארכיונאות ולמידה על מה שהחליטו להעניק לי ולפתוח בפניי ברוח ובחומר. תודה רבה. נגיד... סליחה. אני רק רוצה להגיד מספר מילות תודה להנהלת האיגוד הארכיוני שכיבדו אותי בכך שקיבלו את ההצעה של ילדיי להעניק פרס על שמי, ולהודות לוועדת הפרס שעבדה קשה מאוד כמה שאני יודע, לנוני שלצערי לא נמצאת פה, למיכל, לזוהר ולאחרים שהיו בוועדה. אני יודע שהיו להם הרבה מאוד שעות עבודה והדרכה עם ארבע הצעות שהוגשו, ובסופו של דבר ההצעה של אורית נבחרה כהצעה שראויה לפרס. ואני רוצה עוד משהו אישי להגיד לכם. מאיה ציינה שבדרך לכל מסע שלנו לחופשה או משהו אחר לא הייתי יכול לעבור על יד ארכיון של מועצה אזורית ולא להיכנס לשם ולדעת מה קורה. וככה גררתי את הילדים ואת אשתי למקומות האלה. אם היינו נוסעים לאילת, אז למועצה האזורית מגילות וכל המועצות האזוריות בדרך בערבה, ואם היינו עולים לצפון, אז היינו מגיעים לבקעת הירדן. ושם הייתה התחנה הראשונה שלנו להתרעננות, ואני ניצלתי את הזמן להיפגש עם ראש המועצה או מזכיר המועצה ולנסות לשכנע אותו להקים ארכיון בבקעת הירדן, במועצה האזורית של בקעת הירדן. ו-
וזה לא הלך בקלות, וכל שנה הייתי בא ולפעמים כבר המזכיר היה מתחלף או ראש המועצה היה מתחלף, ושוב הלכתי וחזרתי עד שבסופו של דבר הם החליטו להעסיק עובד מועצה במשרה חלקית להקים את ארכיון הבקעה. אני בטוח שבתיקי המועצה וכמובן בתיקים של גנזך המדינה אפשר למצוא את התיעוד על זה, ובזה בעצם אנחנו סוגרים מעגל יפה שהילדים שהיו מגיעים ומחכים אולי בחוסר סבלנות שאני אגמור את הפגישה שלי שם, בסופו של דבר העניקו את הפרס לעובדת הארכיון, לארכיונאית של המועצה האזורית בקעת הירדן, ובזה סגרנו מעגל של הפעילות שלנו בעבר וההישג שלה היום שבו היא זכתה לפרס. תודה רבה לכם. שמעתם שהוגשה עבודה ולאחר... הוחלט להפוך את העבודה למדריך מעשי, והוקמה קבוצת משימה כדי לעמוד באתגר הגדול הזה. כמו שצוין, אז לריסה וזוהר וגם אני עבדנו יחד עם אורית על המסמך, והייתי רוצה רק לשנייה אחת, כי אין לנו יותר זמן, להציג לפניכם את המסמך לפני העריכה הלשונית ולפני העריכה הגרפית. לפני העריכה הגרפית, אבל מאוד בקרוב המסמך יהיה מוכן והוא יוצר באתר. ואני מאוד מאוד מקווה שאתם באמת תשתמשו בזה. דוגמה אחת בתוך כל המסמך שנותן, בעצם מנחה אתכם איך לנהל את המשרד של הארכיון. ולמשל, כששמנו את הנושא של ביטוח, אז נאמר, אני בכלל לא חשבתי שצריך להתייחס לזה, אבל ביטוח זה חלק מהמשימות שיש בארכיון, ולכן הוא צריך לבוא לידי ביטוי במערכת התיוק שלנו. אז יש מבוא ויש עקרונות ויש הערות שיגידו לכם יותר מה נכון לעשות ומה לא. וכאן מוצגים הנושאים של עץ התיוק. אז יש מנהל, כספים, משאבי אנוש, מבנים וציוד, ביטחון, בטיחות וניהול סיכונים ומחשוב וטכנולוגיה, שאלו נושאים שהם יותר קשורים לניהול הארכיון, לא לחלק הנושאי, לתחומים המקצועיים. והנושאים שהם כן קשורים לתחומי המקצוע הם ניהול רשומות ביחידות הארגון, מגנזה, ביאור חומר ארכיוני, הפקדה ורכישה של חומר ארכיוני, תיעוד, השירות למשתמש, המגשה, פעילות בקהילה ופרסום ושיווק. אז ככה נראה בעצם עץ תיוק, כאשר יש את הנושא העיקרי, למשל פה זה מנהל, ובתוכו כל תתי נושאים שחשבנו עליהם, ופה הסימול הוא בעצם מבטא האם, איפה המקום של הנושא בתוך המערך, ואז ככה אנחנו רואים את הכספים, משאבי אנוש, מבנים וציוד, ביטחון, בטיחות, והפקדה ורכישה של חומר ארכיוני, נושא שדיברנו עליו רבות. אז רק לומר שכל הנושא של תיקי החטיבות והפקדות וכל הנושא הזה, בעצם הוא לא קשור, הרישום של, אני רוצה לדייק, הרישום של החומר הארכיוני הוא לא קשור למפתח התיוק. זה נושא שהוא אחר.
תיעוד, שירות למשתמש, פעילות בקהילה, פרסום ושיווק. אז כמו שאמרתי, אני ממש מקווה שבמהרה הנושא הזה ייסגר, אורית, וזהו, את תוכלי להפסיק לחלום על כל מיני אנשים שאומרים לך לא ולא ולא וכן וכן וכן, ובאמת זה יהפך למדריך מעשי.